חברים, שלום לכולם. אנחנו הולכים לדבר היום על צבע מים. אני ככה עושה את זה פעם ראשונה בווידאו, ואני מקווה שזה יעבור טוב ושתראו טוב ושתשמעו טוב וכן הלאה. אני רוצה להתחיל מאיזשהו הסבר קצר לגבי צבע מים ולגבי קושי בצבע מים ולגבי הכלים שאנחנו משתמשים וכן הלאה. אני חושב שאתם זוכרים בהתחלה את השיעור שעשינו לגבי, לא בהתחלה אלא בסוף הסמסטר הקודם, השיעור של דיו. אז סך כל הדברים שדיברנו על דיו והקושי גם שיש בדיו, זאת אומרת השקיפות של הדיו והעניין של הלבנים, כל הדברים האלה מתקיימים בצבע מים. זאת אומרת, אני חושב שככה, אם צריך לעשות רשימה, אז הקושי הראשון הוא בעצם הקושי בשקיפות. זאת אומרת, הקושי באיזושהי חוסר יכולת לתקן דברים. זאת אומרת, במילים אחרות, אם נגיד באקריליק או בשמן, נגיד לא הצלחתי לעשות איזשהו דבר בשכבה ראשונה, אז אני יכול לתת לזה להתייבש ולעלות על זה באופן מאוד אטום, ולסדר את זה בשכבה שנייה. זה משהו שלא קיים בצבע מים, בגלל שכל שכבה, אפילו אם זאת שכבה מאוד קהה, היא שכבה די שקופה. ורואים מתחתיה, ומפה נולד איזשהו קושי שצריך בעצם לנסות ולעשות את זה באיזשהו מינימום, כן, להצליח מפעם הראשונה. הקושי השני הוא בעצם, ובעיניי הוא קושי שאתם צריכים להתייחס אליו בכלל כקושי ראשון, מזה אני אתחיל גם, הוא בעצם הקושי במכחול. זאת אומרת, התובנה הזאת של הכלי. מה זה מכחול, איך משתמשים במכחול, איזה מכחולים יש וכן הלאה, מה ההבדלים ביניהם ומה צריך לעשות על מנת לשפר את היכולות שלנו במכחול. אני מתחיל מזה, חברים, זאת תהיה הדגמה במכחול באופציות שלו. כדאי לכם להתנסות בזה בבית, לראות את הווריאציות שלו, להתנסות גם כמה וכמה פעמים בדבר הזה, הוא לא פשוט. זה ממש, אני חושב, איזשהו מפתח מאוד מאוד חשוב וראשון להצלחה בצבע מים. שימו לב, אני מתחיל. אני אדבר תוך כדי, ואני אראה לכם כל מיני דברים תוך כדי. א', לגבי הצבע מים, כמו שאתם רואים פה, אתם רואים רק את הפלטה, אבל הנה אני אכניס לפריים. זה צבע מים שאני עובד בו, זה צבע מים של סנט פטרסבורג, הוא צבע מים מאוד מאוד טוב. אתם לא חייבים לקנות כזה צבע מים, כל צבע שיש לכם הוא טוב לכרגע. ביחס לכלים ולמכחולים, אני חושב שככה אפשר להדגים אולי שלושה מכחולים. זה המכחול הראשי שאני אדבר עליו הכי הרבה, אני חושב שאני אצייר בו ואת כל ההדגמות אני אעשה הרוב במכחול הזה. הוא מכחול בינוני, כמו שאתם שים לב, עם שפיץ. הוא די רך, הוא לא ממש ממש רך, אבל הוא די רך, כמו שאתם רואים. הוא חד בקצה שלו, והוא עגול. מכחול שני, זה המכחול הזה, זה בעצם איזשהו מכחול כזה, מין סיני, אסיאתי וכן הלאה. מכחול שהם משתמשים בו לקליגרפיה, הוא מכחול מאוד מאוד טוב לכל מיני במבוקים, עלים. ובכללי הוא מכחול טוב וגדול ונוח לשימוש. וזה מכחול נוסף שנדבר עליו, זה מכחול דק יותר, אני אפתח אותו שתוכלו לראות, מכחול הרבה יותר דק, מכחול שהוא שקוף, אז אתם רואים שיש בו בפנים מים, זאת אומרת הוא בא עם המים, הוא כל הזמן רטוב, הוא מכחול נוח לכל מיני פרטים קטנים, לקווים דקים וכן הלאה וכן הלאה. חברים, דבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו צריכים בעצם לשים את המכחול שלנו במים. יש לי פה כוס מים, אני מרטיב את המכחול הזה, ואני מתחיל לקחת צבע, לא משנה כרגע איזשהו צבע, אפילו ניקח שחור. לקחתי צבע על המכחול, אני מתחיל ברמה הבסיסית ביותר מאיזושהי בדיקה
מה האופציות של המכחול, מה יודע לעשות. ברמה הכי בסיסית אני חושב שהמכחול הזה יש לו שפיץ, שהשפיץ הזה יודע לעשות כל מיני דברים סך הכל מאוד מאוד דקים, אולי החל מנקודות וכן הלאה, קפקובים וקפקובים כאלה מלמעלה למטה וקפקובים על קפקובים, כל עניינים הם מאוד מאוד כאלה סך הכל עדינים הדבר הזה יכול לעשות, למרות שזה מכחול לא קטן. אוקיי, מצד שני, אם אני מתחיל ללחוץ על אותו השפיץ, ללחוץ עליו יותר, אז פתאום הדבר הזה מתחיל להיות הרבה יותר עבה, אתם עושים לב, פתאום יכול להיוולד מהדבר הזה למשל עץ, כן? עכשיו אתם עושים לב שבעצם ככל שאני מזיז את המכחול, אז אני מרפא את הלחיצה ממנו, כן? אני כן רוצה לעשות את האפקט הזה שהענף הוא בעצם עבה, הוא מתחיל מעבה והוא עובר למשהו יותר דק, כן? אופציות נוספות במכחול, אנחנו בעצם בבדיקה של השפיץ, כן? מה המשמעות של בעצם תנועות מאוד כאלה עדינות עם השפיץ ביחס לתנועות שאני ממש זורק את הצבע, כן? אני ממש כאילו אגרסיבי עם השפיץ הזה, והשפיץ הזה יודע לעשות כל מיני דברים שונים ביחס למהירות, כן? מה ההבדל בין איזשהו קו מאוד כזה איטי ביחס לקו מאוד מהיר שכאילו זרקתי צבע. עכשיו, למכחול, אתם מסתכלים על המכחול, אז בעצם יש לו כל מיני, יש לו לחיצה וכן הלאה, אני ממשיך עם השפיץ ואז אני אומר, מה קורה עם השפיץ הזה? אני מתחיל ללחוץ עליו הרבה יותר על השפיץ הזה, כן? אתם שים לב שפתאום יכול לקרות משהו הרבה יותר אגרסיבי ביחס לדברים הרבה יותר עדינים כשאני מתחיל להרים את המכחול. חברים, אלה דברים שהם א' ב' של מכחול, זאת אומרת אלה דברים ממש, אני חושב שהם באים מקליגרפיה, מכתיבה, לכן למשל להסתכל על סינים או על יפנים מציירים במבוקים או כותבים כתיבה אירוגליפית קאנג'י וכן הלאה וכן הלאה, זה דבר מאוד מאוד בריא וכדאי מאוד להתנסות בזה ולשלוט, לנסות לשלוט כמה שיותר במכחול. אוקיי, עכשיו אנחנו היינו בשפיץ, עכשיו תחשבו מה ההבדל, הרי יש הבדל בין שפיץ לבין צד, המכחול הזה יש לו צד, נכון? אני יכול לעשות את הדבר הזה עם הצד, או שאני יכול להרטיב את המכחול יותר ולעשות את הדבר הזה עם הצד, כן? זאת אומרת, הצד הוא סך הכל יודע להיות הרבה יותר אגרסיבי, אגב שימו לב הבדלים בין מכחול רטוב למכחול יבש, כן? זאת אומרת, הדבר הזה שקורה פה לאו דווקא הייתי מבין אותו כמשהו לא טוב, אלא דווקא הייתי מתחיל לראות בו איכות, כנ"ל למשל כל מיני לבנים שנכנסים בקו הזה וכן הלאה. צד של מכחול, עוד עבודה עם צד של מכחול. למשל ממש כל העניין של הבמבוקים, וכדאי לכם להסתכל, יש הרבה מאוד טוטוריאלים, כדאי לכם לחפש לא אירופאים אלא באמת סינים שעושים את זה. אתם תראו שבבמבוקים ברמה הבסיסית ביותר העניין הזה של שליטה במכחול, לחיצה על מכחול וכן הלאה וכן הלאה מאוד מאוד חי וקיים, זאת אומרת ברמה הבסיסית ביותר עבודה עם צד, כן? או עבודה עם צד בלחיצה פחות גבוהה עם מכחול יותר רטוב, כן? שימו לב ש... עשיתי פה למשל שתי בעצם גבעולים כאלה של במבוקים, אלה דברים שאני לאו דווקא אכנס בהם פעם שנייה, או לא לאו דווקא, אלא בטוח אני לא אכנס בהם פעם שנייה ואני לא אתקן בהם כל מיני דברים, אלא אני אנסה להבין אותם כאילו שככה הם אמורים להיות, כן? מה ההבדל בין לחיצה על מכחול תוך כדי תנועה רגילה לתוך כדי סיבוב בתנועה, כן? העניין הזה של סיבוב תוך כדי, או מה ההבדל בין הנחה גדולה של מכחול ואז הרמה שלו ביחס לתנועה, כן? או הכנסה פתאום של קו מאוד מאוד דק, או
למשל הכנסה של איזה שהם קווים, פתאום, אני לא יודע מה, קווים של, או, נגיד עוד צמח אחד. ענף. עם עלים. הנה, אלה לא מוצלח יצא. אוקיי, עוד אופציות של מכחול, על מה עוד אנחנו יכולים לחשוב? עניין של כתמים, זאת אומרת, איך, הנה, אנחנו היינו עכשיו די באיזשהו עניין, אני חושב, די קביל כזה. אז הכל בדקנו צעד ביחס לשפיץ וכן הלאה. עכשיו, אגב, אני לא אמרתי, אני כרגע עובד על נייר, ממש זה נייר מאוד מאוד פשוט, נייר של סקיצה. אין צורך כרגע לקחת נייר לצבע מים מכל ההתנסויות האלה, אלא הנה, אני כרגע עובד על נייר מאוד פשוט וזאת. ביחס לכתמים, הרי יש מצב שאני ארצה לצבוע כל מיני דברים. כדאי לכם מאוד מאוד להימנע מהמצב הזה שבעצם, למשל, אני רוצה לעשות עלה, אז אני עכשיו עושה את הקווים של העלה, ואז אני כאילו, אני גם אתן לזה להתאבש, ואז בתוך העלה הזה אני אתחיל לצבוע. אפשר לעבוד בצורה כזאת, אתם צריכים להבין שתמיד יראו פערים בין כל מיני קווים שעשיתם לפני כן והתייבשו ועליתם על זה עם צבע אחרי זה וכן הלאה, אלא הייתי בודק כל מיני וריאציות של מכחול, איך אולי אני יכול לפתור עלה מהסוג הזה, אבל לאו דווקא להתחיל להיכנס לשם, נגיד סוג של כזה דבר, כן? אוקיי, משטחים. עכשיו, כל מיני סוגים של צביעה, החל מהדבר הבסיסי ביותר שאני ממש מתחיל לצבוע איזשהו דבר, כן? מתחיל לצבוע, אני שם לב שתוך כדי זה שאני צובע, פתאום אני בצורה מאוד מאוד טבעית מקבל גרדיאנט, שפה בעצם יותר כה ופה יותר בהיר, כי פה יש יותר צבע, כי מפה התחלתי ופה זה יותר בהיר. ואם אני מוסיף לפה מים, אז אני אולי יכול להמשיך ולמשוך את הגרדיאנט הזה למטה וכן הלאה. מצד שני, למשל איזשהו מילוי בכלל לא כזה, אלא מילוי שהוא מהסוג הזה בכלל, שהוא כאילו, הוא בכלל עובד עם השפיץ של המכחול, לא יודע, תחשבו ביחס לצמחייה, או ביחס לשיחים, או ביחס לאבנים פתאום שיש פה, כן? זה משהו מאוד מאוד אחר, משהו שמאוד כאילו, ואני חושב אפשר לראות פה בבסיס איזושהי גישה אולי של רישום. אתם שים לב שכאילו, ככל שאני אעשה את זה, אני כן ארצה להכניס בכזה סוג של קטם, לעשות אותו כמה שיותר רחב בג'סטות וכמה שיותר מעניין וכן הלאה. עוד אופציות למילוי. העניין הזה שאני לוקח למשל קטם ואני מרכיב אותו עם מים, אז אפשר לעשות את זה עם מים עם קצת צבע או עם מים נקיים לגמרי. ואז לתוך הדבר הזה אני באופן מסוים מתחיל להכניס צבע. יש בזה משהו מאוד מאוד יפה. אתם צריכים להבין שזה משהו שסך הכל עד כמה שהוא יפה, נורא קשה לשלוט בו. מאוד מאוד, אגב, עוד לא דיברנו על זה, אבל מאוד עוזר בווריאציה הזאת להתחיל להשתמש בנייר ניגוב. ולהתחיל לעשות את הדבר הזה. אתם עושים לב שכאילו אני מתחיל לקבל פה טקסטורה, אפילו אם אני עושה איזשהו קטם שהוא די אחיד, נגיד, תחשבו, לא יודע, נגיד על קטם של שמיים.
הנה יש לי איזשהו קטן כזה של מיטון של שמיים, ובא לי קצת להתחיל להכניס לשם כל מיני עננים, או איזושהי טקסטורה לגרוע מפה קצת, אז בהחלט הדבר הזה עובד. אתם צריכים להתבונן בזה ככל שזה מתייבש, כי לפעמים זה מתייבש וצריך לחזור אל הפעולה ולחזק עוד כל מיני היילייטים וכן הלאה. אגב, אם נשים לב, זה נייר מאוד זול והוא מגיב לא רע לצבע מים, הוא סך הכל בסדר, אז אפשר, אני חושב, להתאמן על כל הדברים האלה של נראות לגמרי לגמרי בספר סקיצות, ואין אין צורך ממש לרוץ כרגע לקנות או ישר להשתמש בנייר הטוב לצבע מים. אוקיי, אני ממשיך בווריאציות של מכחול, או אני ממשיך לבדוק את מה שהתחלתי לבדוק קודם, את כל העניין הזה של בעצם המכחול, כן? אז הנה, הבנתי שאפשר עם, עם כל מיני, עם הצד של המכחול ועם השפיץ של המכחול לעשות כל מיני דברים שונים. איך אני יכול לשים את זה על דברים שלא יודע, שהם יותר ריאליים, שימו לב, למשל, לא יודע, להתחיל להתאמן על עצים. מצד אחד, ברוש. כן? מצד שני, ברוש. לא יודע, אותו עץ, אבל באיזשהו ניסוח אחר. דקל. דקל או דקל, שימו לב, דקל בניסוח אחר. אני בכוונה מראה כאילו כל מיני אופציות לגישה הזאת של כן, איך איזה ג'סטות שונות יש ואיך אפשר להפעיל פה כל מיני דברים שונים ואחרים ולבדוק את זה באופן אחר, כן? אני כרגע נמצא במצב הכי בודק של המכחול, אני מנסה להיות הכי חופשי עד כמה שאני יכול, זאת אומרת הדבר הזה מאוד מאוד חשוב לי כרגע, החופש. שימו לב, באופן הבסיסי ביותר כרגע בדקנו בעצם שפיץ ובדקנו צד והבנו כל מיני דברים וכל מיני שוני ביחס לדבר הזה, עוד כל מיני וריאציות במכחול, למשל הבדל בין מכחול רטוב לבין מכחול יבש. שימו לב, אני עכשיו לקחתי צבע על המכחול וככה ייבשתי אותו קצת על הנייר במין כאלה תפיחות, ואז בעצם יש לי קצת צבע על המכחול, וככל שאני עושה יותר סימנים על הדף אז הצבע הזה יותר ויותר מתייבש, כן? אתם שים לב, הדבר הזה יודע להיות מאוד מאוד עדין ולעבוד עם כל מיני אפורים ולהוסיף לזה לאט לאט בשכבות. אבל הנה, אתם שים לב שאני המשכתי בעצם קצת לעבוד פה בשכבה מלמעלה, ובעצם המשכתי גם קצת ברקע, ובהחלט הדבר הזה כבר יבש מה שקרה פה מלמטה. אפשר היה להמשיך לעבוד על זה, אפשר פתאום לקחת הרבה יותר צבע כרגע ולהבין שיש פה בכלל משהו מקדימה, לא יודע, אבן גדולה ומאוד מאוד אטומה פתאום שעלתה על כל הדבר הזה. זאת אומרת, העבודה בשכבות פה היא סך הכל כן אפשרית. אין פה כמות בלתי מוגבלת של שכבות, אלא דווקא הדבר הזה באיזשהו שלב ייגמר ויפסיק להיות יפה ברגע שיתמו פה הלבנים.
ולכן זה גם אחד הקשיים פה, בעצם זה אחד העניינים שבעצם מכריח אותי לעשות את זה כמה שיותר מהר. אוקיי. חברים, אני חושב שברור הדבר הזה של האופציה הזו של המכחול היבש ואיך היא יכולה להיות מאוד ככה יפה, אפקטיבית, וכמו שאמרתי גם כנראה פחות מסוכנת. ועוד פעם, אני חושב שזה לא סיבה לא להתנסות גם בדברים היותר מין כאלה חופשיים שמנסים להצליח מהפעם הראשונה מסוג הדברים האלה והדברים שדיברת עליהם מקודם. אוקיי, עכשיו מה שיקרה, אני בעצם אחליף את הנייר הזה לנייר לצבע מים, נייר 300 גרם. אני אעשה מסביב מסכה במאסקינג טייפ. תכף אני גם אדבר אחרי זה על מסכות ועל שימוש במסכות ונדבר על איך לייבש צבע מים מהר ואיך לעבוד קצת עם טקסטורות, ואני אעשה הדגמה בצבע מלא על איזשהו ציור. אוקיי, חברים, החלפתי נייר לנייר לצבע מים של קנסון 300 גרם. כמו שאתם רואים, יש לי פה איזושהי סקיצה של תכנון של מה אני הולך לעשות. דבר נוסף שאתם יכולים לשים לב, הדבקתי מסקינג טייפ מסביב. זה לאו דווקא על מנת שהדבר הזה יהיה דבוק לשולחן, אלא אני רוצה לעשות פה בקצוות לבן, שזה יישאר לבן, שלא יעלה פה צבע. ובעצם יש לי סקיצה כזאת, לפי הסקיצה בעצם אנחנו יכולים לראות בבירור שזאת איזושהי הצעה, סך הכל בבסיס שלה מאוד כזאת גיאומטרית, כן? אנחנו רואים בניין פה סך הכל בשליש מימין, בחלוקה של פריים פחות או יותר באמצע ביחס לנוף הזה. אוקיי, הבנו את הדבר הזה. עכשיו, בעצם יש לי שתי אופציות, להתחיל לעבוד רגיל עם מכחול חי, זאת אומרת כאילו כמו שעבדתי לפני כן, ולהתחיל לחבר את הכתמים האלה של שמיים וכן הלאה. מצד שני, בגלל שזאת סקיצה שהיא במובהק גיאומטרית ובנויה סך הכל על קווים ישרים, שאני כן רוצה שהם יהיו ישרים, כמה שיותר ישרים, כן? כי יש לנו קו אופק וכן הלאה, אני רוצה להדגים איזושהי אופציה של עבודה עם מסקינג טייפ. חברים, מסקינג טייפ, אני משתמש בכזה צהוב כזה רחב. אפשר להשתמש באותו חומר, אבל בווריאציה יותר דקה שלו, זה עובד טוב גם. כמה מילים אולי על מה הייתי עושה אם לא הייתי עושה במסקינג טייפ, ואיך הייתי מחבר למשל שמיים לבניין או לאדמה. אז בהחלט למשל הייתי משאיר שם כנראה איזשהו פס לבן, בכל אופן זה משהו אחר. אני מתחיל. אני בהתחלה רוצה להתחיל לטפל רק בשמיים, בלי לגעת בבניין ובלי לגעת באדמה. לכן, נכון לכרגע, אני מנסה לכסות הכל חוץ מהכתם של השמיים. אוקיי, חברים, כמו שאתם רואים, זה המקום שאני הולך לעבוד בו. עשיתי פה כיסוי במקומות האלה, ממש חתכתי את המסקינג טייפ עם מספריים על מנת לקבל שם את הפינה הישרה הזאת. כן כדאי, לפני שאנחנו מתחילים לעבוד בצבע, לעבור על הדברים האלה ככה באצבע ולדאוג שהכל מודבק טוב. מצד שני, אתם צריכים לזכור שברגע שאני בעצם מתחיל להוריד את זה, צריך להוריד את זה די בעדינות, כי אחרת זה כן מתחיל לקרוא את הנייר הזה ולהוציא מזה כל מיני חתיכות וזה לא נעים. אוקיי, חברים, הנחתי פה איזשהו כתם של צבע. כמו שאתם שמים לב, זה חיבור בין שתי כחולים. אני יכול בשלב הזה
להכניס לפה קצת איזה שהם היילייטים, במיוחד לכל המקומות האלה שהם יותר קרובים לקו האופק וכן הלאה, על מנת לייצר בשמיים הזה איזה משהו כזה הרבה יותר שקוף, אטמוספרי וכן הלאה, ולהכניס לשם איזושהי טקסטורה. לאחר מכן, על מנת לזרז את כל התהליך הזה, אני לוקח או פן, למי שיש פן, ואני מניח שיש לכם הרבה למי שיש פן. לי אין פן, יש לי כזה מפזר חום, אני ממש מדליק אותו, ואני מתחיל את הדבר הזה לייבש. חברים, אם השמיים האלה מספקים אותנו, ודווקא יצאו שמיים נחמדים, גם החיבור אני אוהב אותו, וגם סך הכל כל מיני לבנים או כל מיני דברים כאלה יותר קיים שנכנסים פה ושם, בעיניי זה בסדר גמור. אם השמיים האלה מספקים, אפשר להוריד את המאסקינג טייפ הזה, ואם השמיים האלה לא מספקים, אפשר אחרי שזה יבש להיכנס לפה באיזושהי שכבה שנייה, ודווקא אני כן רוצה לעשות את זה בשביל ההדגמה, להיכנס לפה באיזשהו גוון הרבה יותר כזה, נגיד כה, ביחס לכל מיני מקומות בשמיים. אני עושה פה איזשהו ערבוב כזה של כחולים, סך הכל יותר קיים וגם יותר חמים, ובמקומות מסוימים אני ארצה להכניס את זה כאילו מין באופן הזה שנכנס מחוץ לפריים. ניתן לזה להתייבש גם. אתם גם צריכים לשים לב למשל שככל שהצבע, זה נראה לכם מאוד מאוד כהה כרגע, ככל שהצבע הזה יתייבש הוא יהיה הרבה יותר מין דאוי וכזה בהיר. זה מה שאתם צריכים להבין תוך כדי עבודה, כמה צבע לקחת ואיך הצבע עובד בשכבות, זה מה שאתם צריכים להתנסות בו ולהניח צבע בשכבות ולקחת כל מיני כמויות של צבע. רק ככה אפשר את הדבר הזה להבין, והוא דבר לא פשוט בפני עצמו, וגם איזשהו דבר מורכב ביחס לצבע מים. השמיים יבשים, השמיים נכון לכרגע בסדר. אני רוצה להתחיל להוריד את הדבר הזה בעדינות, ולחשוב איך אני מפה ממשיך לעבוד, ואיך בעצם למשל בא לי עכשיו נכון לכרגע לעבוד על הבניין הזה, לכן כנראה נכון לכרגע אני צריך את המסכה הזאת להזיז ולחסות את כל הדברים האלה שציירתי, וגם את אלה שאני עומד לצייר למטה פה בחלק התחתון, וכרגע אני הולך לעבוד רק על הבניין. אוקיי, אני יכול להשתמש באותו המאסקינג טייפ פעם שנייה עם הצד השני שלו, ודווקא פתאום עכשיו כשאני מסתכל על זה, בא לי לשים את המאסקינג טייפ בצורה כזאת שתישאר פה במקום הזה נימה לבנה ביחס לבניין הזה, על מנת לייצר פה איזשהו אפקט של תאורה וכן הלאה. המאסקינג טייפ, בגלל שהוא שקוף, אני יכול דווקא לראות איפה אני מניח אותו ביחס לקו של השמיים, ואני מדביק אותו עד הסוף. אוקיי, תמצאו לב שהשארתי פה פס לבן. אותו דבר גם בא לי לעשות מלמעלה. הדבר הזה, ואז יהיה לי פה חלון. בשביל החלון הזה אני גם רוצה אולי כרגע להשאיר בכלל מקום לבן. אפשר להדביק ולחתוך את זה על הנייר עצמו עם סכין יפני באופן הבא. אתם צריכים להיות עדינים עם הסכין, לא ללחוץ עליו חזק. שימו לב, אני חתכתי פה חתיכה מהמאסקינג טייפ בלי שחתכתי חתיכה מהנייר, ואני יכול לחזור ולעשות את הדבר הזה
עוד כמה פעמים אנחנו נצטרך לעשות את זה עוד פעם. יש לנו מסיכה בשביל החלון, יש לנו מסיכה בשביל הבניין. אני עובר פה קצת על הפינות, דואג שזה ידבק טוב ושהצבע יגלוש כמה שפחות מתחת לדבר הזה, ובא לי לעשות את הבניין הזה באיזה משהו מאוד מאוד כזה קה, גם בגלל שכאילו זה יותר בהיר מאחורה וגם בגלל שהדבר הזה הוא בעצם מאוד קרוב אלינו, אז אני צריך להרבב פה די הרבה צבע. אני צריך לדאוג שיש בתוך הצבע הזה מספיק פיגמנט על מנת שיספיק לי לחסות את כל השטח הזה, ואני צריך די הרבה מים להוסיף לתוך הדבר הזה, כי הדבר הזה בעצם ייגמר. אוקיי. אגב, יכול להיות שהבניין הזה, אני כן אעבוד עליו בכמה שכבות של צבע, על מנת בעצם לתת לו איזושהי קיעות גדולה יותר, זאת אומרת, אתם תכף תראו, אני אייבש את זה, ואני אעלה על זה שוב בגוון נוסף, על מנת לתת לזה איזושהי קיעות הרבה יותר גדולה, או איזשהו נפח קונטרסטי של צבע הרבה יותר כזה מלא. אוקיי, אני הולך לייבש את זה, ואז כנראה לעלות על זה שוב. אני הולך לעלות בשכבה שנייה על הבניין הזה, על מנת לקבל פה קיעות גדולה יותר, ועל מנת שהדבר הזה יוכל לשמש כמשהו הרבה יותר קונטרסטי בסופו של דבר. לשמיים ולשדה שמח לעשות. החלום בסדר, אני ארצה להמשיך עוד קצת לעבוד על החלום, ובא לי, בגלל ששמתי פה סגול מאוד מאוד מובהק, בא לי לשים בחלום הזה משהו, משהו כתום. אגב, אני החלפתי עכשיו למים נקיים במעבר מגוונים קרים לגוונים חמים. אני חייב לעשות את זה שלא יהיה לי את התחושה הכחולה הזאת או הסגולה בתוך הכתום הזה, שאני רוצה להכניס משהו כתום כזה של אור. עכשיו בשלב הזה בא לי לשנות קצת את הקומפוזיציה ולהכניס פה איזשהו עץ ברוש כזה די כהה ודי קרוב, ואז להמשיך לעבוד על השדה. בשלב הזה אני ארצה להחזיר את המסיכה ביחס למקום הלבן הזה של השדה, ולשים שם איזשהו תוכן של צבע, איזשהו מיד-טון, תכף נראה, נחליט, משהו מהחמים לכיוון האדמה עם קצת ירוקים בכיוון של הצמחייה חמה כזאת.
ונמשיך לעבוד קצת ביחס לשדה. משהו בקטנה, נכניס שם ירוק, אבל ירוק כזה יותר חם מהסוג הזה שלא קיים בתוך העץ. אני לוקח צבע די בהיר, תבינו שברגע שהדבר הזה יתייבש ואתם תכף תראו את זה, הוא יהיה מאוד מאוד כזה מינורי ו... מינורי. עכשיו בשלב הזה, אני לא יודע, יש קצת הרגשה שהיה אפשר להמשיך לעבוד בתוך השדה הזה, ומצד שני יש גם פחד שהדבר הזה יתחיל להיות יותר מדי כזה מלוכלך ודומיננטי ומרובה בפרטים, ודווקא יתחיל לקחת על עצמו יותר מדי תשומת לב. אז אני בשלב הזה מחליט לעצור, ובמידה ואני אחליט בהמשך, אז אני אולי אחזיר לשם את המסיכה הזאת ואני אמשיך לעבוד בזה. נכון לכרגע אני מחליט להוריד את זה ולהסתכל, להוריד גם את המסביב, להסתכל איך עובדים הלבנים, איך עובדות כל הכניסות, כל החיבורים בין המשטחים וכן הלאה, כל הקונטרסטים, ובמידה וצריך להיכנס לזה פעם שנייה מקומית בכל מיני מקומות, אז אני אעשה את זה. היה משמח אותי לא לעשות את זה בשלב הזה, אבל אם צריך, אז אני כן אעשה את זה. טוב חברים, נכון לכרגע אני מחליט לא לגעת בזה בינתיים, אני מחליט להשאיר את זה קצת, לחשוב על זה, ואולי במידה וכן להכניס לפה או להמשיך לעבוד על זה בשלב יותר מאוחר. אני מאוד מאוד מקווה שזה תרם או שזה ידגים באופן מוצלח ומעניין ושנהנתם, ואני מאוד מאוד מציע לכם להתנסות בדבר הזה. להתראות, תרגישו טוב.